היום צריך בית ספר לאבאות, בית ספר לאמהות. הם משריצים ומביאים אותם, מכילה להתבטאות. אבל לא שם בשבילהם. לא חברים איתם, לא מבינים אותם, לא מכילים אותם. אתמול הייתי בחופה, בחתונה. אני לא זוכר שמישהו שבר כוס ובכיתי. אולי בכיתי פעם בחתונה שהתהלכו שם ילדים יתומים. בסדר? אבל לא היה שם ילדים יתומים אתמול. והחתן שבר כוס ובכיתי. וחיבקתי אותו מיד אחרי השבירת כוס. והוא בכה. הוא לא רק בכה, הוא רעד. הוא הסתכל סביב ולא מצא אחד. והוא לא יתום. יש לו אבא. שלא הגיע לחופה שלו. לא הגיע לחתונה שלו. כי לטעמו, הוא לא אותו ילד שהוא חינך וגידל. הוא לא אותו צדיק, הוא לא מתלבש כמו צדיק. וגם החתונה כנראה לא הייתה במתווה שצדיקים עושים אותו. אבל זה הילד שלך. וילד כזה מתוק, רק מנסתכל עליו לבכות. ומעידי החותן, החם שלו, שזה הדבר הכי טוב שהם קיבלו בעולם. וכולם היו בעולם. רק אבא לא. והוא לא יתום. ואתה יודע מה? זה ניסיון אולי לא קל וקשה. ואני אומר את זה תמיד. גם אם קשה לך עם ההחלטה של הילד שלך, מותר לך שיחב לך. מותר לך לנסות תקן. מותר לך לנסות לשנות. מותר לך לבכות, להתפלל. מותר לך לעשות הכל. מותר לך להגיד את דעתך. מותר לך לנסות לסכל דבר של דעתך 100% כישלון ולא יהיה הצלחה. מותר לך, בסדר? אבל אסור לך למחוק את הילד שלך. אסור לך לא לבוא לחופה של הבן שלך. כי להכניס ילד לחופה בלי אבא, כשאבא חי, עדיף לילד שאבא שלו היה מת. כי כשאבא מת, הילד בטוח שאבא שלי מלווה אותי מלמעלה, ואם היה כאן למטה, היה שמח בשבילי. אבל כשאבא חי ולא נמצא, וביודעין שאבא לא שמח איתי, זה ילד עם שריטה עמוקה, עם עצב שלא יעבור. עם מכה וחריטה, שמי ייתן ותימחק מתישהו מהמוח של הילד שהתחתן אתמול. דור משוגע. לא הדור של אבא שלך. תמחה לי.